הוד השרון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה, בכל מיני דמנתיו, אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל אנחנו נגיד שבעזרת השם, כל השיעור התורה הזה, שבבית הקדוש הזה ובחצר הקדושה הזאת, למה אני אומר את זה ככה? כי השתבח שם הולד שעשינו פה, לא יודע כבר, השתבח שם הולד, אם זה בבית הזה, אם זה בבית השני, לא יודע, עשרות של שיעורי תורה בשלוש שנים שאנחנו ככה בחברות הזאת ובשמחה הזאת של כולם, שהיה כאן השתבח שמולד, ימים שהם טובים מאוד, והיו כאן גם כמה ימים שקצת היו, נגיד את זה בלשון המעטה, פחות טובים לנו, אם זה שהגעתי לפה להזכרות וכו', אבל השתבח שמולד, שעשינו פה שיעורי תורה, שאני אומר את זה בלא גוזמה, התקצירים והשיעורים פה הגיעו למאות אלפי אנשים ברחבי הארץ והעולם. בכוונה אני אומר את זה, שאנשים ידעו מה זה הכוח הזה של הזיכוי הרבים, והכוח הזה של התורה, שאם זה שיעורים שעשינו פה בדבר הראשון, שזה בן אדם לחברו, שזה רוב השיעורים שבדרך כלל אני משתדל מאוד להעמיק בהם ולדבר אותם, שזה קודם כל סור מרע ועשה טוב. קודם כל תפסיק לעשות דברים רעים לחבר שלך. קודם כל אל תפגע בחבר שלך, אל תפגעי בחברה שלך. למה? אנחנו היום עשיתי על זה שיעור שהוא מיוחד, כי מי שלא יודע, אנחנו בשלושה ימים הקרובים נהיה בראש חודש אלול, שזה חודש הרחמים והסליחות. יש אנשים שלא יודעים למה החודש הזה באמת הוא נועד. בשיעור הזה אני אשתדל מאוד לבוא ולבאר את זה, שזה לא רק ללכת ולשיר בשעה 12:30 בלילה, אם זה בכותל, אם זה בבית של חבר, או אם זה בראש ובראשונה, אם זה בבית כנסת, אלא מה זה המהות הזה של חודש אלול, למה זה כזה חודש שהוא חשוב לנו, לעם ישראל בפרט. ובדבר הראשון אני רוצה להודות למשפחת מצרי היקרה שהזמינה אותנו היום לפה, ולכולם פה כמובן, למשפחת עטיה, גוזי, לכולם שהם אהובי נפשי, שהם אוהבים את התורה ותומכים הן בזיכוי הרבים שלנו בארץ ובעולם, והם שותפים שלי באמת, וכמובן של השם יתברך, לכל התורה שאנחנו עושים ומשתדלים לדבר אותה ולהפיץ אותה. ובאמת באמת מודה לכם על זה מאוד מאוד, אם זה לאבא ויקטור שאצלו התחלנו את כל המהלך הזה, ואחרי זה זה גם פה וגם שם, שאני אומר את זה באמת באמת, זה לא חס ושלום לאיזה משהו שהוא לא ישמע לשתי פנים, אלא באמת המטרה פה, בכבוד, בכבוד. הוא ניסה לפתוח את זה ככה וזה, אבל זה לא הלך לו, כי מישהו עשה לו שם מלכודת עם ה... הכל בסדר. אז באמת אני לא רוצה להגיד את זה משהו שהוא לא ישמע פה לשתי פנים, אבל באמת שהקדוש ברוך הוא בא ונתן לבן אדם את החצר שלו, זה לא רק כדי לעשות ערבי חפלות ודברים כאלה, אלא זה לבוא ולעשות בו גם שיעורי תורה. אז חוץ מי שיש פה את ה-20, ה-30 אנשים שיש פה, יראו את זה עוד אלפי אנשים ברחבי הארץ והעולם, והשתבח שמולד שהקדוש ברוך הוא בא ואיך אמרתי את זה פה בפעם השנייה, שבן אדם בא ונותן את המנת החצר שלו, הקודש שלו, לשם יתברך, השם יתברך לא ישכח אותו אף פעם, אנחנו דיברנו על זה. באמת, השם יתברך עושה איתנו המון המון, איך אני אגיד את זה, במילה אחת, ניסים ונפלאות לכל עם ישראל בימים האחרונים, למי שהיה וראה והיה ער, שהיה גם את הפיגוע היום, שבעזרת השם גם השיעור הזה יהיה לעילוי נשמתם, של גם ששת החטופים שמצאו אותם, וגם ששת השוטרים שנרצחו.
השם יקום דמם בעזרת השם, והקדוש ברוך הוא ימחק את כל שוננו וכל מבקשי רעתנו בעזר השם. היה חשוב לי ההקדמה הזאת הקצרה, כדי שאנשים ידעו מה זה הכוח של הזיכוי הרבים ומה זה הכוח של התורה, שמסרטון אחד שעשינו אותו פה בבית הזה, זה היה כמעט לפני שנה, זה הגיע רק הסרטון הזה לכמעט רבע, סליחה, זה הגיע לחצי מיליון אנשים, הסרטון הזה. סרטון שבו אני דיברתי על המקרה של השמאלני, האיש שמאל הזה, שהוא דיבר על חיילי צה"ל וכן, והוא שנא את צה"ל והוא שנא את המגבניקים והוא שנא את כולם, ובמסיבה בנובה מי שהציל את הילד שלו זה חיילי מגב, אלה שהוא תמיד הוא שנא אותם, אלה שהוא תמיד לא רצה לראות אותם, אלה שהוא הפגיד, שהוא הפגין אם זה נגדם, הוא בנה, הוא זה שארגן את כל ההפגנות, והשתבח שם עולד שרק הסרטון הזה לבד הגיע לחצי מיליון אנשים. אני שמח בזה מאוד. אנשים התחזקו מזה, השתבח שם עולד, ושוב פעם, זה לא אני. זה בזכות התורה, בזכות הזיכוי הרבים, שזה הסרטון אחד מיני רבים שהגיע אני אומר לכם, למאות אלפי אנשים. ושמעתי את אחד הרבנים שהוא אומר את זה, שהמדיה הזאת, נכון, בהרבה מקרים היא לא טובה, אבל בוא תנצל אותה לדברים שהיא כן טובה בהם, שזה הפצת תורה ויהדות. אז השיעור הזה כל כולו הוא מוקדש להצלחה ושמירה של כל חיילי צה"ל וכוחות הביטחון, ולהחזרתם של כל החטופים, ולרפואת כל חולי עם ישראל, ולרפואה שלמה ובריאות איתנה של אנה אביה בתינה מרים, השם ישמירה ויחייה ויזכה אותה בעזרת השם לרפואה שלמה ולבריאות איתנה, ושיזכה אותנו לראות בנס גלוי בעזרת השם ולהקימה ממיטת חוליה במהרה בימינו, ושלהבדיל אלפי הבדלות השיעור הזה יהיה לעילוי נשמת ישורון בן שרה זיכרונו לברכה ורועי בן אילנה זיכרונו לברכה, רוח השם תניחה מגן עדן. יש לנו מולדת? לרועי יש מולדת. זכרונו לברכה, בעזרת השם שנזכה לראות אותו בתחיית המתים במהרה בימינו. אני אגיד לכם משהו, קהל קדוש, כהקדמה לשיעור הזה, שההקדמה הזאת היא חשובה לי מאוד באופן אישי. שמעתי את הרב שלי שהוא מדבר לאחרונה על נושאים כמו אהבת ישראל, אהבת חינם, שזה נושאים שהם חשובים מאוד מאוד מאוד. אני אגיד לכם גם למה. מתשעה באב ועד ראש השנה, אחרי שצמנו, אחרי שכל אחד הוא בכה על חורבן בית המקדש, עשיתי גם על זה כמה שיעורים, והיה חשוב לי להדגיש את זה, שאנשים לא יטעו, שזה היה אולי אחד השאלות הכי מפורסמות ששאלו אותי בכל התקופה הזאת שבין המצרים, שאמרו לי, הרב, מתי מפסיקים לאכול בשר, מתי יהיה מותר לאכול בשר, מתי מותר ללכת לים, שזה הרבה דברים שהם נשגבים מאוד. אני יודע שזה היה בתחילת חודש אב, אבל עכשיו אנחנו בראש חודש אלול תכף, ואני אגיד לכם למה אני אומר את זה. כי אנשים לפעמים, וסליחה שאני אומר את זה, לא הבינו את המהות של כל הימים האלה של בין המצרים. בין המצרים זה ימים גדולים של בן אדם לחברו. זה ימים שכל אדם היה צריך לעשות את החשבון נפש שלו, איפה פגעתי, מה עשיתי ומה אני יכול עוד להשתפר. הקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדש בתשעה באב, ובראש השנה כל באי עולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא כבני מרון. מה זאת אומרת? אפילו נמלה שעתיד אדם חס ושלום לדרוך עליה, נקבע לה בראש השנה שזה יקרה. כבר בראש השנה שנפתח יום הדין, נקבע לה שזה יקרה. הימים האלה של ראש חודש אלול, מחודש אלול ואילך עד ראש השנה, בעצם יותר רחוק מזה, עד יום הכיפורים, זה ימים של חשבון נפש, זה ימים של חשבון נפש בין אדם לחברו. אני לא יודע, אני לא שבמזכירות אצלו, לא יודע מי נפטר, מי לא. אני לא יודע. אני יודע שככה אני שמעתי מכבוד הרב, הרב רונן שאולוב, הוא אמר שהימים האלה זה ימים... גדעון, מה שלומך? הכל בסדר? השם ישמור אותך. גדעון, איש המשאיות. השם ישמור אותו. באמת שהוא איש טוב, אני אוהב אותו מאוד.
אני אומר, אני באמת אוהב אותו מאוד, הוא איש טוב, הוא השתבח שמו לעד. אני רק אומר, גדעון, שאלות, תשאל אותי בסוף השיעור, תרים לו את הכיפה. בסוף השיעור, תשאל אותי מה שאתה רוצה, אני אענה לך. הוא צדיק, הוא לא צריך כיפה, עזוב אותו, זהו. יופי. הימים האלה של חודש אלול זה ימים של בן אדם לחברו, זה ימים של חשבון נפש. יש הרבה אנשים שהם אומרים לעצמם, טוב, אז אני אלך לסליחות, טוב, עד השם ימחה לי. בשביל זה יש את יום הכיפורים. יום הכיפורים כל כולו הוא לשם יתברך, אבל הימים האלה של חודש אלול כולו ועשרת ימי תשובה, זה אני צריך לברות ולבדוק טוב טוב בנבחי נפשי איפה פגעתי בחבר שלי. איפה היה האדם הזה שעשה לי טוב והחזרתי לו רע? איפה היה הבן אדם הזה שעשה לי הרבה הרבה טובה כל חיי והשבתי לו רעה? לא רק שלא החזרתי לו טוב, עשיתי לו רע. זה הימים האלה, זה ימים של חודש אלול. זה ימים של חשבון נפש עמוק. ואומר רבי ישראל מירדין, הלא הוא החפץ חיים, הוא כותב בספר שלו אהבת חסד, הוא אומר, ובזמן שאתה עושה את הפעולות האלה פה למטה, של החשבון נפש, אתה גורם הרבה הרבה טוב לכלל עם ישראל. למה? שאתה עושה את החשבון נפש הזה פה למטה, ואתה הולך לבקש סליחה מחבר שלך, ואתה עושה שלום בין אדם לחברו, אתה מרבה אהבה, הרבה אהבה פה למטה. שאתה מרבה אהבה פה למטה, אתה מרבה אהבה למעלה, בהיכלות של הקדוש ברוך הוא. וזו אהבת חינם אמיתית. מה צדיק? מה? אני בכיתה ח' יצא לי בלג בעומר, ששבחתי למישהו את היד, ואז הגיע יום הכיפורים, וכמובן שבמשך כל הזמן הזה אני רציתי לבקש סליחה, ואז היה לי חבר כאילו שהיה בינינו, היה מגשר בינינו. ואז הייתי אומר לו שאני רוצה להשלים איתו, אני רוצה לבקש ממנו סליחה, אני טעות, באמת לא בכוונה, זה קרה מצב. אז הוא לא היה מוכן לשום פנים באופן לסלוח לי ולא, אפילו לא לשמוע על זה. עכשיו ההורים שלנו היו חברים, והגיע יום כיפור ובאמת שמעתי את המילים האלה על, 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 על הסרט, סרט ימי תשובה והסליחות, הייתי הולך לסליחות, זה היה, הרגשתי את ההקפדה, לא היה הולך כלום. כלום, לא מבחנים, לא כלום ולשום דבר. ובאתי וביקשתי סליחה בפעם הראשונה, ובאתי וביקשתי סליחה בפעם השנייה. כשהגיע עשרת ימי תשובה, אמרתי לחבר הזה שזה... אני לפי מה שאני יודע, לפי התורה, הזדמנות אחרונה, יש לו כאילו זמן שונה. אם לא, זה עובר אליו. עכשיו, אני רוצה שזה באמת ימחל, כאילו שזה באמת יחזור להיות... אומנם, בסדר, לא יחזור להיות כמו שזה היה, אבל שזה ייסגר בינינו. כי אני, זה באמת הפריע לי, זה באמת הציף לי. וביום שהוא אמר לי, מחול, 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 אני טסתי קדימה, אם זה בחינת הלימודים, אם זה בחינת התורה, אם זה בחינת החברים, אם זה בחינת כל מה שנגעתי בו, הפך להצלחה. ביום שהוא סלח לי. אני באמת, באמת, באמת איבדתי חרטה, והוא לא היה מוכן לסתור בשום פנים ואופן, עד שאמרתי לחבר הזה שקישר בינינו, שאם הוא לא סולח הפעם, ואני הייתי יושב בבית ובוכה על זה. ממש בכיתי על זה, כאילו זה ממש היה לי צער על זה שהוא לא סולח לי. בפעם השלישית אמרתי לו, אני יודע שאם הוא לא סולח, זה עובר עליו. נכון. והוא סלח, אמר מחול, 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 עבר חודש, חודשיים, כבר עבר כיפור, עבר הכל. באתי, דיברתי איתו כאילו הכל בסדר, ואז אמרתי לו, תקשיב, אחי, לא ביקשתי ממך, כי הוא ידע שאני חוזר בתשובה, לסמן וי. ביקשתי ממך מכל הלב את הסליחה, כי לא התכוונתי באמת לשבור לך את היד. ומפה החיים שלי, אני פשוט אהבתי. אז זה בדיוק השיעור שלי על מחר, על המעלה הזאת של הסליחה, זה יהיה שיעור בעזרת השם בתל אביב. אבל אני רוצה להגיד לך משהו בקשר למה שאתה אמרת, שזה בעצם הפסקה הבאה שלי, תקשיב טוב למה שאתה אמרת. אומר הגאון מווילנה, בספר שלו אבן שלמה, כל מה שאדם עובר בעולם הזה, דברים שהם לא פשוטים וקשים וחולאים וקפדות, כמו שאתה אמרת, וחסימות ודברים כאלה, זה רק בגלל שפגעת בחבר שלך. כל הדברים שבן אדם עובר אותם פה בעולם הזה, הקושיים, החולאים, הדברים הכי קשים, זה רק בגלל שפגעת בחבר שלך. זה רק בגלל שלכלכת על חבר שלך. זה רק בגלל שדיברת לו במקום על חברה שלך. זה רק בגלל שבן אדם בא ופתח את הפה שלו על מישהו. זה רק בגלל הלשון הרע. זה בגלל ההוצאה הדיבה. מה זה הוצאה הדיבה? הוצאה הדיבה זה הוצאת שם רע. אמרת עכשיו על בן אדם שהוא הולך עם אשת איש, והוא לא הולך עם אשת איש.
אמרת עכשיו על מישהו דבר שהוא לא עושה אותו, וחד ושלום, הפצת את זה עליו, תדעו לכם, בקשר לשיעור שלי, זה רק אני אומר את זה רק בגלל שאתה אמרת את זה. הוצאת דיבה זה שקר. אומר מרן שולחן ערוך, מי שדיבר עליך לשון הרע, חס ושלום, והוא בא לבקש ממך סליחה, אתה צריך למחול לו. ככה הוא אומר. מי שדיבר עליך דברים של אמת בלשון הרע, אתה צריך למחול לו. אומר מרן שולחן ערוך, אבל מי שדיבר עליך הוצאת שם רע, אמר עליך משהו שלא קיים בעולם, אומר משהו על ערוך, אתה לא חייב למחול לו על זה. למה? כי זה דבר שהוא קשה מאוד. הרב עובדיה אומר שבאמת אדם אל יקשה ליבו ברעה וילך באמת וימחל ובוודאי. אבל שתראו עד איפה הדברים הולכים. שבן אדם פוגע בחבר שלו, אני אומר לכם את זה, אתם תכף תראו את זה במהלך השיעור, זה לא דברים של מה בכך. הקדוש ברוך הוא, תכף אני אקריא את זה, הקדוש ברוך הוא מקפיד מאוד בין אדם לחברו. יותר מבין אדם למקום. למה? לא שאמרת שבת, זה בעיה שלך, אתה תגיע אליו, השם יתחשבן איתך. אתה עשית, לא הנחת תפילין, אתה תגיע לשם, יתחשבן איתך. אישה חד ושלום לא הלכה בצניעות, נגיע לשם, זה שלא. אבל ברגע שפגעת בחבר שלך, זה דברים איומים ונוראים. אנשים לא יודעים את זה, וחבל שלא מתחזקים בזה. אבל תכף אחרי לא, זה... לא, אבל מה קורה בן אדם סתם להגיד שפגעת פה ו... או שאתה כבר לא יודע איך לפגוש טובה כי התנתקן זה היה בכיתה סתם להגיד א', או שבן אדם נפטר. בן אדם שהוא נפטר, יש על זה הלכות, בדיוק איך עושים את זה ומה לעשות. בשאלה הראשונה של הכיתה א' ומה ששאלת שאתה פגעת בו, תאמין לי שאני אישית על בשרי הרגשתי את זה, שבן אדם עושה לעשות תשובה באמת, הקדוש ברוך הוא בא ומזמן לו גם את הבן אדם הזה. תאמין לי, כן. כן, אני אומר לך את זה על עצמי, על בשרי. שאני הלכתי ואני חיפשתי איזה מישהו, אף שניים אפילו שאני פגעתי בדרך כלשהי, והקדוש ברוך הוא פשוט יום אחד הוא זיווג אותנו לאיזה מקום. אחד פגש אותו באיזה השכרה, אחד פגש אותו באיזה סופר. כן, והשם עשה את זה ככה. אני הייתה לזה שניסיתי לתפוס מישהו בפייסבוק שהייתי קרוב פרצפנה ולא צלח לי. הייתי כל הזמן יורד עליו, ואז קרה מה שקרה עם הילד שלי, ואז בעצם אמרתי, אולי זה בא מפה, כי פגעתי בבן אדם הזה, כי זה מידה כנגד מידה. מה שאמרתי לו, זה באמת מה שקרה, ולא הצלחתי לתפוס אותו. לא עלינו, לא על אף אחד מעם ישראל, לא עלינו ולא אף אחד מעם ישראל, אני אומר לך, שלא עלינו, אני לא יודע את החשבונות של השם, גם מה שאני עכשיו לבוא ואני לא יודע מה החשבונות של השם, אני רק רואה את המציאות. אני מכיר אישה שכל החיים היא אמרה לאח שלה, היא האוטיסט, היא האוטיסט, היא האוטיסט, סתם, כל הזמן היא קיללה אותו באיזה מילת גנאי כזאת, והשם שלח לה ילד אוטיסט, עם אוטיזם. אני לא יודע אם זה בגלל זה, לא מכיר את החשבונות שלו, לא יודע שום דבר. אני יודע, אני אומר לך, הגמרא אומרת, אמר רבי סימון, כל המידות בטלו בעולם מלבד מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא ביטל את כל המידות בעולם בגלל מלבד מידה כנגד מידה. אבל יש לזה חרטה. יש על זה חרטה, ודאי, לכל דבר יש חרטה. לא, לפני שזה קורה. אני לא יודע, לא יודע. ידעתי שזה יבוא, לא יודע. והתחרטתי. לא יודע, מאיפה אני יודע? אתה שואל אותי פה שאלות של המזכירות שלו, אני לא יודע. תקשיבו. כותב הראש, רבנו אשר כותב, כי הקדוש ברוך הוא חפץ יותר במצוות שיעשה בהם גם את רצון הבריות מבמצוות שבן אדם לקונו. לקדוש ברוך הוא יש חפץ לב שתעזור לחבר שלך ותהיה איתו ותתמוך בו יותר ממצוות בן אדם למקום. מה זה מצוות בן אדם למקום? זה לא שאני אזניח את זה ואני אעשה את זה. יש לפעמים הרבה אנשים שמוסרים נפש על דברים שהם לא צריכים למסור עליהם נפש. היא יכולה חס ושלום לריב עם בעלה בשביל ללכת לערב הפרשת חלה. למה אין מי שישמור על הילדים והיא רבה איתו? חס ושלום זה מצווה שבאה בידי עבירה. או אפילו הפוך, הוא רב עם אשתו כדי ללכת לאיזה שיעור תורה. הוא רב איתה על זה. אבל מה הרב? זה התורה, זה המצוות וזה נכון. הקדוש ברוך הוא אמר שזה המצוות והתורה וזה חשוב. אבל אם הילדים בבית לא מקולחים ואין מה לאכול עדיין, וכל הבית גואש ויש לחצים ויש זה, ואתה הותח את הדלת ומניע את אוטו ואתה נוסע ואתה משאיר את אשתך ככה, זה בטח לא רצון הבורא. זה בוודאי לא מה שהקדוש ברוך הוא כיוון. אתה יכול לשאול אותה, אשתי אני יכול ללכת?
אנשים באים ומוסרים את נפשם אפילו בריב, אפילו באיזה... לא, זה לא רצון הבורא. רצון הבורא זה שהעולם הזה יעמוד על השלום. שהעולם הזה, הקדוש ברוך הוא, יהיה שמח בו. שמה? שאתה מקיים את המצוות, בין אדם לחברו, אומר הראש, זה רבנו אשר, זה אחד שמרן שולחן ערוך כתב את השולחן ערוך משלושה עמודי הוראה, משלושה רבנים. זה הרמב״ם, הריף והראש, הוא חיבר את הכל. והוא בעצמו אומר, שתדע לך שהקדוש ברוך הוא חפץ ביותר במצוות שיעשה אותם האדם ברצון הבריות, יותר ממצוות בין אדם לקונו. השם ידבר, יש חפץ, שתהיה עם החבר שלך הרבה יותר. אני יודע, יש אנשים, וסליחה שככה אני אומר את זה, הם שומרי שבת, הם אנשים שמקפידים בשלוש זוגות של הנחות של תפילין, היא מכסה את הראש שלה, היא שמה חצאיות, אבל היא מדברת על כל השכונה. זה לא העניין של מה שווה יותר ומה שווה פחות. זה העניין שאתה מקפיד יותר בינך לבין הקדוש ברוך הוא, יותר מזה שאתה מקפיד בינך לבין החבר שלך. אתה שליח ציבור ואתה מעליב אנשים. אתה הורס לאנשים את החיים בתצורה של אחד שהוא שומר תורה ומצוות. ואני בעד, אני לא יודע מה יותר חשוב ממה. אני יודע שיש את התורה. והקדוש ברוך הוא אמר, יש לי יום מיוחד בשנה. איזה יום זה? יום הכיפורים. יום הכיפורים זה יום של מחילה וסליחה. לפני מי? לפני הקדוש ברוך הוא. ואומרת הגמרא במסכת יומא, שהקדוש ברוך הוא לא מוחל אם חס ושלום עשית רע לחבר שלך. על הכל הוא מוחל. אבל מה? עד שירצה את חברו. ככה אומרת הגמרא במסכת יומא. עד שתלך לחבר שלך ותגיד לו, אחי, אני מבקש ממך סליחה. אחי, תמחה לי, אני לא התכוונתי לזה. והוא כותב פה עוד, למה התפילות לא נענות, זועקים ולא שומעים אותם בה בשמיים, בגלל עבירות של בן אדם לחברו. מה, הייתי בטוח שזה בגלל שאני לא מניח תפילין. זה בעיה שלך שאתה לא מניח תפילין. אתה לא מקיים את אחד מהמצוות החשובות, אתה לא מושך על עצמך אור אלוקי. הייתי בטוח שזה בגלל זה. לא, מה רע, זה לא בגלל שאני לא מכסה את הראש? זה בעיה שלך, אישה נשואה צריכה לבוא ולחצות את הראש שלה, זה בוודאי, זה הלכה גם. הזוהר, הוא כותב על זה הרבה דברים, זה בוודאי שכן. אבל זה שפגעת בחבר שלך, זה שהעלבת את חברה שלך, ולא ביקשת ממנה סליחה, זה שעשית לחבר שלך שיימינג בקבוצות, זה שהרסת לו את החיים בפייסבוק, זה שהפצת לה בטיק טוק, הקדוש ברוך הוא לא מוחל על זה. עד שתלך לחבר שלך, עד שתלכי לחברה שלך ותבקשו מהם, מחילה. כמובן שאם אפשר לבוא ולעשות את הדבר הזה ברבים, הנה מה טוב ומנעים, זה בוודאי שכן. זה בוודאי שכן. לפעמים אני אומר לכם את זה. בחור בחוץ הוא בן אדם עשר. הוא חסיד אומות העולם. הוא נותן מעשרות. הוא נותן תרומות לבית כנסת. הוא נותן אוכל לאנשים שאין להם. הוא מאכיל יתומים. הוא נותן לאלמנות. אבל יש לו אלמנה אחת בבית שהוא לא מתייחס אליה. יש לו אלמנה אחת בבית שהיא מרגישה כמו אלמנה והיא נשואה. ובעלה הוא בחיים. וזאת אשתו. הוא לא מעניק לה. הוא לא נותן לה תשומת לב. הוא לא קונה לה. הוא לא מביא לה איזה יעלום פעם ב... אבל בחוץ, חסיד, צדיק, נשמה טובה, צדיק. תקשיבו, זה פועל לשני הכיוונים. יש אישה בדיוק הפוך. הבן שלה בוכה לי בבית כנסת, אומר לי, הרב, אמא שלי לא מפסיקה עם הסטורי ועם האינסטגרם, ועם האינסטר גיהנום הזה, הרסה לנו את הבית. היא עוזרת לכולם, היא עושה שיעורי תורה לכולם. בטיק טוק, באינסטגרם, הרב, בלייבים. אבל היא העלתה לנו את הבית באש בגלל הדבר הזה. עד שאומר שלמה המלך, גומל נפשו איש חסד, איש חסד, ואוכר שערו אכזרי. מה זה? אומר רש"י, גומל נפשו
גומל טובה לקרוביו. איש שהוא חסיד. אתה יודע מה זה חסיד אמיתי? זה אחד שעוזר למי? לאנשים הקרובים שלו. זה אחד שגומל טובה לבן אדם שקרוב אליו. זה בן אדם שלא שוכח אף פעם את הילדים שלו. הוא עוזר לכל הילדים. אבל את הילדים שלו הוא לא שוכח. גומל נפשו איש חסד. זה אישה שנכון, היא מבשלת לשכונה, היא עוזרת, היא תומכת. אבל מי במקום הראשון? הילדים שלה. בעלה. היא עוזרת לכולם. היא לא כל היום מתרוצצת ברשתות החברתיות ומזניחה את הבית. ואוכר שאירוע אכזרי, והאכזרי הוא מי הוא? שאוכר את קרוביו. בן אדם אכזרי. אתה רוצה לעזור? תעזור. אבל את מי אף פעם תשכח? אף פעם אל תשכח את מי? את הילדים שלך. אנשים נהיו סבתא, חסידים, עוזרים, תומכים בכולם. אבל באנשים הקרובים אליהם שצריכים אותם, לא עוזרים להם. שוכחים מהם. מודד לבד. אומר, וכתב ספר פשר דבר, אנו רואים באבונותינו הרבים בדורנו זה, שנתרפתה אפיקורסיות בעולם, נהיו אנשים כופרים. למה? וזה מחמת שרואים אנשים שנראים בעלי תורה ואין בהם מידות טובות, ובהנהגות של בן אדם לחברו. אני רוצה להגיד לכם איזה משהו, שתיקחו איתכם את זה לכל החיים. שמשה רבנו יורד מהר סיני, עם לוחות הברית, התורה היא כותבת עליו, וראו כל בני ישראל כי קרן אור פני משה. מה זה קרן אור פניו? נהיה לו אור בפנים. למה? היה הקדוש ברוך הוא. המדרש אומר שהיה צריך לבוא ולשים את הדיו שהוא נשאר לו מהכתיבה של התורה, הוא מרח אותו על הפנים, זה נהיה לו אור. אומר האלישך הקדוש, אתם יודעים למה למשה רבנו יצא אור מהפנים? סיבה אחת. לתת חשק לבני ישראל להידבק בתורה. אתה יודע שמסתכלים עליך? זה לא משנה אפילו אם אתה בן תורה או לא, אתה יהודי? כל שכן שאתה בן תורה, כל שכן שאת עם כיסוי ראש, כל שכן שאתה נראה דתי, אבל גם בלי שתהיה דתי. צריכים להגיד, אתה יודע למה אני אוהב את העם הזה? תראה איך הוא עוזר. תראה, איך הוא נותן את הנשמה שלו לכל בן אדם. תראה אותה איזה צדיקה היא. היא לא מחפשת, בואו תראו מה עשיתי, מעלה סטורי כל שנייה של המצוות שהיא עושה. לא. הכל בסתר, הכל זה בגלוי. סליחה, אין שום דבר שהוא בגלוי. נגיד לכם איזה משהו שתכננתי, אולי אספר אותו בשיעור שלי, שיהיה לי אותו אחר, בתל אביב. היה רב קדוש, רב חיים שמואלביץ', הוא היה ראש ישיבת מיר. הוא אומר, במלחמת השחרור שהיינו בירושלים, זרקו עלינו טילים. ולא היה אז, לא היה את הכיפת ברזל, הדברים האלה, אז כל טיל שעולה ויורד של הירדנים, של כל מי שהוא נלחם בנו, הוא נופל. אנחנו בתוך המקלט, אנשים גם לא שומרי תורה ומצוות, אנשים שהם שומרי תורה ומצוות, כולם התפללו, שיר למעלות ובוכים, וכולם בוכים, וכולם, שלא ייפול פה טיל. הוא אומר, אני חייב לספר לכם משהו. הוא אומר, כמה אישה אחת, שאני מכיר אותה באופן אישי, היא אישה אגונה, בעלה עזב אותה עם 4 ילדים, הלך מהבית ולא חזר, 20 שנה. היא קמה, תקשיבו טוב, היא קמה ואומרת, ריבונו של עולם, אבא שבשמיים, אני מוחלת היום לבעלי בלב שלם, אני מבקשת ממך, תמחה לילדים שלך גם אתה. רב חיים שמואלביץ' אומר, לא היו טילים יותר. 20 שנה הקפידה על בעלה שהוא עזב אותה, היא לא יכולה להתחתן יותר, אבל בגלל המחילה של אותה אישה, קדוש ברוך הוא, הפסיק. אומר, ואני מעיד על עצמי שמיים וארץ, שהוא הפסיק לה, שלא נפלו יותר הטילים. מה רבנו, מה? בין מה שאתה מדבר פה, לבין המציאות של בחוץ,
שמיים בארץ, מה שאתה אומר זה נכון. המציאות שלך... אבל תצא בחוץ, תראה, טוב או בוא בחושך עד בני טוב. המציאות... אני אומר לך ככה. המציאות שלך, אבל אתה יודע מה טוב? לא המציאות שלי, כל האנשים. אתה יודע מה טוב? אתה יודע מה טוב? שעכשיו מהשיעור הזה פה, או מהשיעור שמי שיראה אותנו פה בבית, אני מסכים איתך שהמציאות היא קשה. אבל אנחנו באים ועושים שיעור תורה. שמהשיעור תורה הזה אנחנו מנסים ללמוד איך לנסות. אנחנו מנסים, רבי גדעון, אנחנו מנסים לראות איך אנחנו נהיים ומוכלים הרבה יותר. איך אנחנו מנסים לאהוב הרבה הרבה יותר. בוא, חנה, סליחה, אתה יכול להזיז את האוטו? לא, אומר לי, אני עומד פה, אני לא רוצה לזה. אני אומר לו, זה חנה של מסיור? לא, אני עומד פה. מה, אתה עושה לי בכוונה? איזה אנשים? סתם אמרתי לך דוגמה, אם זה היה אצל הערבים, אני אומר לך את האמת, אני מבקש ממנו, אומר לי, כן, אני זזו אותי. בגלל מה שאנחנו עוברים עכשיו, אנחנו עוברים את הדברים בצורה לא פשוטה. אנחנו באים ומנסים להחזיר עטרה ליושנה ולהחזיר את העם היהודי הרחמן כמו שהוא היה פעם, אבל בגלל שאיבדנו את התורה, איבדנו גם את הרחמנות. כי מישהו דבוק בתורה ועלה לפה לפני 50-60 שנה, זה אנשים עם לב. זה אנשים ש... היית עובר, היה בא שכן חדש, היו באים ופותחים לו את הדלת עם איזה עוגת תירס, עם איזה אבטיח, עם איזה מלון, ברוך הבא, מה שלומך, הכל בסדר. היום באים דופקים, אני עבד, שלום, יש לך כלב, אסור פה כלב, היום זה... אנשים שהם בלי לב כבר. הרב יורם אברג'יל אומר, בהקדמה שלו בספר של הביצור ירום, שיהודי בלי תורה, סליחה שאני אומר את זה, זה הדבר שהכי דומה לדאש. סליחה שאני אומר לך את זה ככה. הוא הכי קרוב לזה. כי יהודי בלי תורה, אין בו רחמים. המידה של הרחמים לא מתגברת אצלו. כי הוא כל הזמן הולך איך הוא אומר את זה שם? לדרך הבהמי שלו. הוא רוצה, כמו שאתה רפת עם הנהג המסעית ההוא. הוא רוצה בוא עכשיו אנחנו נריב על החנייה. למה? זה כמו טיגריסים, זה כמו בהמות. הוא רוצה שנריב. אבל מי ששומע שיעורי תורה, אומר לו, אדוני, הבנתי, להתראות, ביי. תודה רבה, להתראות. לא רב איתו, הולך לכיוון השלום, לא הולך לכיוון של הבלגן. אתה רוצה שאני, בוא, אתה יודע מה? הזכרת לי משהו. אם זה שככה, זה, הזכרת לי משהו. לפני שבוע, התקשר אליי איזה חבר, אמר לי, תקשיב, הרב, הלכתי עם אשתי לצומת בילו. זה היה לפני שבוע, הוא אמר לי את זה. הלכתי עם אשתי לצומת בילו. ורבתי עם מישהו על איזה חנייה, אפילו לא הספקתי לבוא אני באתי, והוא אפילו לא שם לב, כאילו הוא בא ונכנס לי בזה, הפנים. לא ירדתי מהאוטו, אני פותח את החלון, אני אומר לו, הלו, מה, למה אתה נכנס? אומר, ואז נזכרתי בשיעור שלך שפעם עשית, שכמה הקדוש ברוך הוא לפעמים מין אותך בניסיונות קשים. אז הוא בא ופתח עליי בכללות ובצרורות ובדברים מאוד מאוד קשים. ואתה יודע מה אני עשיתי? אומר לי הרב. אומר לי, נזכרתי בשיעור שלך שצריך למחול ולהעביר ולהחליק. עכשיו תבין, אם כמו מה שאתה אומר על המציאות הקשה הזאת ועל הבלגן, הוא היה יוצא לו מהאוטו בלי השיעורי תורה. הוא היה יוצא לו מהאוטו, זה מוציא סכין, זה מוציא חרב והכל עיני הילדים ונהיה בלגן ונהיה רצח ונהיה זה. די לנו שהצלנו יהודי אחד קטן, קטן שהוא גדול בעיני השם, שהוא עצר את עצמו ואמר, אני לא בא לריב, אני שם לי עכשיו בולם. למה? במי הקדוש ברוך הוא מתפאר? במי שעוצר את עצמו, אומרת הגמרא, בשעת מריבה. תולה ארץ על בלימה, מה זה תולה ארץ על בלימה? אשרי מי שמה שבולם את פיו בשעת מריבה, עוצר את עצמו. הקדוש ברוך הוא מתפאר ביהודי הזה הרבה יותר מהרבה אנשים בעולם, תאמין לי. אתה יודע למה? כי הוא לא רק בא לשמוע שיעור תורה, הוא גם יישם את השיעור תורה. הוא הביא אותו לפועל. יש אנשים שרק באים לשמוע שיעור תורה, אבל לבוא וליישם את זה, זה מאוד רחוק. תאמין לי, אני יודע שהמציאות היא קשה היום, תאמין לי, גדעון צדיק. ובגלל זה אני משתדל לבוא ולדבר את הדברי תורה האלה. היא קשה מאוד המציאות, בחוץ. תאמין לי שאני יודע. אומר הבעל שם טוב הקדוש, אם ברצונך אי פעם לקרב יהודי, אם ברצונך אי פעם לקרב יהודי לאבינו שבשמיים, אם את רוצה אי פעם לקרב איזה חברה טובה,
לאבא שבשמיים, תעשי דבר אחד. מה תעשי? תעזרי לה בדברים הגשמיים. תעזור לו בדברים הגשמיים. אתה יודע שהוא צריך עזרה בלצבוע את הבית? הוא רואה איזה בחור עם כיפה בא ועוזר לו עכשיו לצבוע את הבית. הוא רואה איזה יהודי טוב שמשקיע בו. הוא רואה איזה אישה טובה, את צריכה עזרה, כן, מה? הילדים, אוכל, זה עוזר בדברים הגשמיים. אומר הבעל שם טוב הקדוש, תדע לך שבדבר הזה קירבת עוד יהודי. במה? בזה שעזרת לו בגשמיות, ממילא, הוא אומר, שעשית את זה מהלב ומהנשמה, זה ישפיע עליו גם ברוחניות. ואומר הרב שטיימן הקדוש, אתה יודע מה זה יהודי קדוש בעיני הקדוש ברוך הוא? אתם יודעים את הרב שטיימן? סליחה שאני ככה עוצר. הרב שטיימן זה אחד מגדולי הדור שהיה לנו פה. הוא נפטר דווקא לא מזמן. כל התורה היה בתוך הראש שלו. כל התורה. עכשיו, זה לא כל התורה, זה כל הגמרות, זה כל השס, בבלי, הירושלמי, הראשונים, האחרונים, הכל הוא ידע בראש שלו. אתם יודעים איזה מסקנה הוא אומר? הוא אומר, אתם יודעים מה המסקנה שלי? מה זה יהודי קדוש? זה לא אחד שיודע את הזוהר והולך עם ארבע ציציות ופתחלת ושתי זוגות תפילין וזה, לא. יהודי קדוש זה אחד שלא פוגע באף יהודי. יש. בטח שיש. בטח שיש. בטח שיש. יש אנשים טובים, תאמיני לי. ואת יודעת מה? סליחה שאני ככה אומר את זה. החוכמה... יפה. זה בדיוק מה שבאתי להגיד. את יודעת מה החוכמה? החוכמה זה אם פגעת, לבוא ולבקש סליחה. בן אדם שמקופף את עצמו, אתם לא יודעים מה זה בשביל הקדוש ברוך הוא. שגם אם אתה לא 100% טעית, 100% לא אתה טעית אפילו, אבל אתה בא ומנסה לעשות שלום, הקדוש ברוך הוא מתפאר בך ביותר. גם אם אפילו גם אתה טעית. וגם אם אפילו הצד השני טע, אבל ניסית לעשות שלום, אתם יודעים שלמשה רבנו, עליו השלום, שזה היה בשביל השם יתברך סמל העם ישראל, סמל. הוא בחר בו למנהיג, הוא היה המנהיג, הוא היחידי שנקרא רבנו, הרב של עם ישראל, שהוליך אותם במדבר 40 שנה. אבל תדעו לכם, שהוא נפטר מן העולם, לא כתוב שבחו עליו כל בית ישראל, כתוב שבחו עם ישראל, עשו לו 30 יום של מספד ובכי, אבל על הארון כתוב עליו שבחו כל בית ישראל, שזה אח של משה רבנו. למה? תדעו לכם שהארון זה לא כמו משה רבנו. משה רבנו היה מוכיח את עם ישראל, היה מדבר אליהם בצורה קשה גם לפעמים, היה נותן להם שיעורי מוסר, אבל הארון היה אוהב שלום ורודף שלום. אומר אבות דרבי נתן, אומר פרקי דרבי אליעזר, שאחרי המיטה של אהרון הכהן, הלכו 300 ילדים שקראו להם אהרון. למה? אומר הפרקי דרבי אליעזר, אהרון עשה שלום בין האבא לאמא, בין איש לאשתו, יצא מזה ילד, נכון? איך הם נתנו לו את איך אומרים, את בוא תראה, זה בזכותך. זה בזכותך הילד הזה. זה בזכותך השלום הזה. איך הם קראו לו? אהרון. לילד. 300 ילדים כאלה יצאו אחרי המיטה שלו, ששמם אהרון. ואמרי לה, 3,000 ילדים כאלה. 3,000 ילדים כאלה. הוא כל היום היה עסוק במה? בשלום. כל היום הוא היה עסוק באיך אני לא רב עם חבר שלי. איך אני הולך לעשות שלום. אתה שומע? אתה יודע שהוא אוהב אותך, כפרה עליך. אפשר לשקר בשביל שלום? מותר לשנות מפני השלום, כן, זה גמרא. מותר לשנות מפני השלום, כן. אתה יודע שהוא אוהב אותך. עכשיו, הוא לא אוהב אותו. אתה יודע שהוא אוהב אותך, הוא לא, באמת שהוא לא התכוון. זה היה, אתה יודעת שהוא אוהב אותך. אתה יודעת שזה לא לעניין. אתה יודע שהיא מתה עליך, נכון? עכשיו, זה לא באמת קורה. אבל למען השלום, אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא היה מוכן למחוק את השם שלו. תמחוק את היו"ד קי וו"ד קי למען השלום, בין איש לאשתו. אפשר להיות קיצוני ולהגיד שהוא חלם חלום שהוא משלים עם ביחד, ואז... לא יודע, זה לא שאלה לעכשיו, אבל זה שאלה... זה לא שאלה לעכשיו. זה לא שאלה לעכשיו. זה שאלה קצת יותר שהיא פרטנית. אך, אומר דוד המלך, מי יעלה בהר אדוני ומי יקום במקום קודשו?
נקי כפיים ובר לבב. מה זה נקי כפיים, רבותיי? אמרתי את זה למישהו, סליחה שאני ככה אומר לכם את זה, אמרתי את זה למישהו לפני איזה שבועיים בערך. אמרתי לו את זה בשון של הלצה, כי ככה, זה לא היה בשיעור תורה, זה היה בשיחת חברים. אמרתי לו, תמשיך להלוות בריבית עם הכיפה והזקן שלך והציציות בחוץ, תמשיך להלוות בריבית, תמשיך. אמרו לי, למה? אמרתי לו, אתה רק מחמיר את המצב שלך עוד יותר אצל הקדוש ברוך הוא. אמר לי, למה הרב, מה קרה? אמרתי לו, כתוב בתורה, את יעקב אהבתי ואת עשיו שנאתי. מה זה את יעקב אהבתי ואת עשיו שנאתי? את יעקב אהבתי אותו, אתה יודע למה? הוא לא היה רק נראה כמו דתי, במרכאות, הוא לא היה רק נראה כמו עבד השם, הוא היה עבד השם באמת. ואת התאום שלו, שזה עשיו, עשיו זה היה תאום שלו, נראים אותו דבר, הולכים לתלמוד תורה ביחד, מתלבשים אותו דבר, פאות אותו דבר, זקן, ציצי, הכל היה לו. אבל לא היה עושה עבירות בשם הדת. הוא היה נראה כמו דתי, מתלבש כמו דתי, מדבר כמו דתי, אבל עושה דברים מאוד קשים. אומר הקדוש ברוך הוא, את יעקב אהבתי, את עשיו שנאתי. אתה יודע למה? כי הוא עשה עבירות בשם שלי. מה, אז הרב, אני אזרוק את הכיפה? לא, טיפש. תזרוק את הריביות. תזרוק את הגזל. תהיה נקי כפיים ובר לבב. אל תעשה עבירות בשם התורה, כאילו אתה בא בחזות של בן תורה. אתה מחמיר את המצב שלך אפילו עוד יותר. זה נקי כפיים ובר לבב. מה זה נקי כפיים ובר לבב? אומר הרלב"ג, אתה יודע מה זה ובר לבב? אתה יודע, אני עשיתי את המצוות, אבל זה רומם לי רק את הלב. לא רציתי שירוממו אותי בחוץ. נקי כפיים ובר לבב. עשיתי את המצוות ואת החסדים שעשיתי אותם, עשיתי אותם מהלב שלי. עשיתי אותם בשמחה. לא העליתי סטורי על כל דבר שעשיתי. הפוך בדיוק. עשיתי את הדברים כדי שרק אחד יראה אותם, שזה השם יתברך, הקדוש ברוך הוא. זה בר לבב. אומר פה בהמשך, מי זה? זה יישא ברכה מאת אדוני וצדקה מאלוהי ישור. יודע מה זה הברכה הכי גדולה שבעולם? שבן אדם הוא נקי כפיים. בידיים האלה נשאתי ונתתי באמונה. בידיים האלה אין גזל. בידיים האלה אין דמים. בידיים האלה לא עשיתי דברים שהם לא טובים. בידיים האלה לא בגעתי באשתי. בידיים האלה לא עשיתי דברים של השם ירחם. אני אגיד לכם למה אני אומר את זה. באותה שיחת חברים שישבנו, היה שם איזה בחור אחד בן 38. תגיד לי, למה אתה לא מתחתן? אז הוא חייך לי כזה, חיוך כזה. אמרתי לו, מה, למה אתה לא מתחתן? אז החבר שלו אומר לי על ידו, רבנו, הוא לא רוצה להתחתן, הוא עוקץ. אמרתי לו, מה זה עוקץ? נראה לי, הוא נמצא עם חד ושלום עם איזה מישהי. אתה יודע, עוקץ, וזהו, הוא בורח. אמרתי לו, ככה? אומר לי, הרב, ככה זה כבר 20 שנה. אמרתי לו, תראה, תקשיב טוב. יבוא יום, אתה תתחתן. באמת. אני אומר לך, אני גם שאלתי אותך, כי אני רוצה שזה יקרה. יבוא יום ואתה תתחתן. תהיה לך ילדה. תהיה לך ילדה. תאמין לי, שאם לא עשית תשובה על זה, וככה אתה פוגע בבנות ישראל, אני לא רוצה ככה לאחל לך, אבל אני מקווה שלא יפגעו גם ככה בילדה שלך. לא, למה הרב? אני צריך לראות איך הוא נבעל, ואין לו ילדה עדיין. לא, למה הרב? אמרתי לו, מה אתה חושב, שבנות ישראל זה הפקר? מה אתה חושב, שאתה יכול לעשות למישהי משהו וזה לא יחזור אליך עוד פעם? נכון, אין לך אחות? לא. אם היה לך אחות, היית יודע מה זה לפגוע בבת ישראל. אתה לא יודע מה זה לפגוע בבת ישראל. בת ישראל זה לא הפקר. אתה לא יכול עכשיו לפגוע באיזה אישה ולצפות שהקדוש ברוך הוא ישלח לך שוקולדים. ממש לא. למשל דיבר קודם, אם אתה עושה על זה תשובה, אם עדיין זה יחזור, זה יגיע אליי. אתה יכול לבוא ולבקש ממנה סליחה? אוקיי, אבל אם זה מלא אנשים, אתה עושה על זה תשובה.
השאלה, אם זה יחזור אליו כמידה כנגד מידה? אם בן אדם שעשה תשובה, בוודאי שהשם הוא מוכל לו, אין שאלה בכלל. לא, אם אתה עושה תשובה, אני אגיד לך משהו. כל העולם הזה, כל העולם הזה, הוא תלוי בזמן. סליחה שאני ככה אומר את זה. כל העולם הזה הוא תלוי בזמן. למה? יש חומר, יש זמן. ברגע שנהיה חומר, אנחנו עשויים מחומר, יש זמן. למה? האדם הוא מתקלה, החומר הוא מתקלה, יש זמן. הקדוש ברוך הוא, אומר המשנה באבות, שהקדוש ברוך הוא ברא את התשובה לפני הזמן. לפני שהוא ברא את הזמן, יש את התשובה. למה? שבן אדם מתקן את מה שהוא עיוות פה במערכת הזמן, במערכת המציאות, והוא עושה על זה תשובה, התשובה מתקנת לו את מה שהוא פגם. למה? כי התשובה היא מעל הזמן. התשובה נבראה לפני שנברא העולם. בן אדם יכול לחזור במרכאות בזמן ולתקן את מה שהוא עשה. זה בקשר לשאלה ששאלת אותי, האם בן אדם יכול לתקן במה שהוא פגם והשם ימחה לו? אם לא, אז מה זה התשובה? תשובה זה אני שב ממה שעשיתי. אם זה בן אדם שבן אדם לחברו, ואם זה בן אדם למקום. אני עשיתי רע כל החיים, עכשיו אני הולך לעשות טוב. ואומר, השערי תשובה, שזה רבנו יונה, הוא אומר שווידוי חרטה וקבלה לעתיד זה לא מספיק. צריך לעשות תשובת המשקל. איפה שפגמתי, שם אני גם מתקן. אם בן אדם עכשיו חד ושלום היה מוכר לאנשים סמים, או שהיה מלווה בריבית, איך הוא יתקן את זה? הוא לא יכול עכשיו לבוא ולהגיע והנזק שלו הוא מיליונים של שנים של מה שהוא עשה. הוא גרם להוא לחתו, הוא נתן למישהו סם ביד, עם הסם הזה הוא הלך הביתה, ושבר להורים שלו את כל הבית, וזה רק על בן אדם אחד. ואיפה הנזק הזה שהוא עשה, שהוא גרם למישהו עכשיו לבוא, הוא גרם למישהו עכשיו לבוא ולהלוות בריבית בגלל הסמים. איפה זה? נזק של נזק של נזק. אז מה הוא עושה? הוא יכול לעשות תשובת המשקל. הוא עושה שיעור תורה עם איזה רב, שאתה יודע שהרב הזה מדבר דווקא במקרים האלה ובדברים האלה, וזה תשובת המשקל. אדם שעכשיו היה עם אשת איש, זה אבון שהוא חמור מאוד. הזוהר אומר שהתשובה לא מספיקה, צריך לעשות הרבה דברים, צריך שיבואו על הביסורים ודברים כאלה. אז מה יעשה? יעשה תשובת המשקל. זה מה ש... זה השיעור שלי של מחר, הבאת לי אותו ליום, אבל בסדר, זה גם בסדר. בת ישראל, קהל קדוש, זה לא הפקר. ואתם, בנות ישראל, הקדושות, אם זה פה, אם זה בבית. אני אומר לכם את זה, תיקחו את זה איתכם את זה לכל החיים. תיקחו את זה איתכם לכל החיים. אתה רוצה לגעת? שים את הבת. אתה רוצה לגעת בי? שאף בת ישראל לא תיתן את הגוף שלה לאף אחד, רק לבעלה. שאף בת ישראל לא תחשוף את עצמה, רק לבעלה. למה אני אומר את זה? כי אני ראיתי מיליון של קלקולים שיוצאים מהדברים האלה. מזה שבת ישראל לא שומרת על עצמה לפני החתונה. מזה שהיא כולה רגש, אז מה היא מחפשת? חום, אהבה. היא חושבת שבזה היא תקבל חום ואהבה, בזה שהיא לא שומרת על עצמה, היא לא תקבל חום ואהבה. היא תקבל חד ושלום עקיצות מאותו הבחור של ה-38, שזה מה שאני לא רוצה שיקרה. אני אומר לכם את זה מלב ולב. כשאני מדבר לבן אדם לחברו, זה גם גבר לאישה, וזה גם אישה לגבר. אל תשחקי בלב של גבר אף פעם. אם זה לא מתאים לך, תשחררי אותו. אם זה לא נראה לך, אל תהיה איתו. אני מכיר עכשיו זוג שהם לפני גירושים, האישה לא משחררת את בעלה. לא משחררת אותו. שחררי אותו. הוא לא בלב שלך יותר. הוא לא נמצא שם. את לא בלב שלו יותר. לשחרר. לא לפגוע בבן אדם. או שכן או שלא. אני, תדעו לכם שאני מקבל הרבה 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 שיחות ביום יום שלי. ואחת השיחות שאני קיבלתי לפני יומיים זה היה, אני חושב, על אחים שרבים ביניהם. על אחים שרבים על כסף ביניהם. אומר לי, הרב, לא ירושה לו כלום, הלוויתי לו כסף, אני רוצה את הכסף שלי.
חזרה, הוא אומר שהוא לא חייב לי כסף, הרב. איך יכול להיות, איך יכול להיות כזה דבר שאני תמכתי בו, עזרתי לו, והוא לא נותן לי את הכסף שלי? איך יכול להיות? איך אח שלי עושה לי את זה? מבן אדם זר, בסדר, אבל אחי, דם שלי, לב שלי. אמרתי לו, תקשיב, וזה, ניסיתי ככה להרגיע אותו, זה לא כזה עזר. כי אין לי באמת איך לעזור לו, אבל מה אני יכול כן להגיד לו? אל תעשה מזה ריב ומריבה. אל תעשה מזה בלגן. בסוף אתה יודע מי יפקה מזה? ההורים שלך. אתה יודע למי יירה מזה? ההורים שלך. כמה הורים אני מכיר שהמצב הבריאותי שלהם יידרדר בגלל הריב בין האחים, בין האחיות, אתם יודעים כמה? אל תשכחו את זה. גומל נפשו איש חסד ואוכר שירו אכזרי. מי זה? זה עם האנשים הקרובים אליך. אל תהיה אף פעם אכזרי. אל תהיה אכזרי עם האנשים הקרובים אליך. אני אומר, אתה לא מסתדר עם אח שלך, אתה לא מסתדר עם אחותך, אתה לא מסתדר עם אחותך, תתרחקו. קחו מרחק אחד מהשני. קחו מרחק אחד מהשני. אתם רואים שזה לא מסתדר? קחו מרחק, תהיו אחים שמרחוק, זה גם בסדר. אבל לא לריב, לא לעשות את הבלגן הזה. במיוחד לא בימים האלה עכשיו, זה ימים של חודש אלול. אומר הזוהר, המלך בשדה. מה זה המלך שהוא בשדה, הקדוש ברוך הוא שהוא יורד לפה? לראות יש בני אדם פה? לראות אם יש בני אדם, איך מתחיל הסליחות? בן אדם! מה לך נרדם? השקיף השם ממעון קודשו, לראות, יש משכיל פה למטה אומר, דוד המלך, קדוש ברוך הוא מסתכל עכשיו, יש פה בני אדם, צריך לראות בני אדם, לא רק שיצעקו בסליחות וישירו, זה לא מה שקדוש ברוך הוא מחפש, הוא לא מחפש יהיה השם האביונה, הוא לא מחפש את זה. הוא מחפש גם את זה, אבל הוא מחפש שנשתנה. הוא מחפש שנהיה הרבה יותר בני אדם. אבותיי, דבר אחרון. לפני שאני אסיים את השיעור. למי שנמצא פה בתקופה קשה, אני רוצה להגיד לכם משהו שאני חווה אותו עם המון המון אנשים בזמן האחרון. ואני אמרתי להם את זה להרבה אנשים, אם זה בטלפון, אם זה בפנים מול פנים. תדע לך, אתה תצליח לעבור את התקופה הזאת. אתה תצליחי לעבור את התקופה הזאת. זו תקופה קשה מאוד, זו תקופה של הרבה צרות, זו תקופה של הרבה איסורים, אבל הקדוש ברוך הוא נטע בכל יהודי כוחות נפשיים אדירים להתגבר על זה. בכל יהודייה יש את הכוח הזה לקום על הרגליים. גם אם חטאת ונפלת, אתה תקום. את חטאת, אחותי היקרה, את תצליחי לקום. את תתרוממי מזה. הרוממך אדוני כי דיליתני. אומר דוד המלך, הקדוש ברוך הוא, אני מרומם אותך, אתה יודע למה? פתחת לי את הדלתות. דיליתני זה דלתות. דלתות התשובה. גם שבן אדם נפל למקומות הכי קשים והכי חמורים שיש, הקדוש ברוך הוא אף פעם לא יעזוב אותך. גם שנפל למקומות הכי קשים, השם יתברך אף פעם לא ויתר עליך. כל עוד בן אדם פה חי ונושם, השם יתברך אף פעם לא ויתר עליו. אף פעם. תזכרו את זה תמיד. השם יתברך מחכה לכל יהודי שרק יקרא לו. לפעמים הוא מנער אותך ועושה לך דברים קשים, שאתה תקרא אליו, שאתה תזעק אליו. זה מה שתקחו מהשיעור הזה, קהל קדוש. לא משנה מאיזה מקום אנחנו, עכשיו אנחנו נמצאים בו. מקומות מאוד קשים. ואני עובד עם אנשים בשיחות ובשיעורים. בדרך כלל, מי שמגיע לשיעורים שלנו, זה אנשים שעוברים דברים לא פשוטים. כי מי שבסבבה לו, שבחיים יושבים עם הכוס וודקה רדבול והכוס וויסקי, וישמן ישרון ויבעט. מה זה וישמן? הוא שמן כבר מהסטייקים, ויבעט. חד ושלום, בעט בשם יתברך. כל טוב, אני לא צריך אותך. מי שמגיע לפה בדרך כלל,
זה אומר שהוא רוצה לשמוע דברי אלוהים חיים, זה אומר שהוא צריך עוד להתחזק בעוד איזה משהו, זה אומר שהשם יתברך באמת צריך להיות בתוך החיים שלו. כי אני אומר לכם את האמת מהלב שלי, שתדעו לכם את זה, השם יתברך, השם יתברך נתן לנו את התורה ואת המצוות רק בשביל שנישאר בקשר איתו. כי בלי התורה והמצוות אין לבן אדם קשר עם הקדוש ברוך הוא, אין לבן אדם קשר איתו. שבן אדם קושר את התפילין על היד, הוא קושר את עצמו לקדוש ברוך הוא. שבן אדם מברך, שבן אדם מתפלל כל יום, שבן אדם שומר את השבת הקדושה, הוא נשאר בקשר עם השם. אני אומר לכם את זה בשם התורה, אל תנתקו קשר איתו, תישארו בקשר איתו. אני יודע שיש פה הרבה אנשים טובים שעושים הרבה חסדים להרבה אנשים ועוזרים להם, אין בסתר, אין בגלוי. תמשיכו לעשות טוב עם אנשים אחרים, זה השיעור שלנו, בן אדם לחברו. חשוב מאוד בחודש אלול להרבות שמחה, להרבות טוב אחד עם השני. אבל אני אומר לכם, הפיק האחרון, בסוף הפירמידה האחרונה, זה בסוף זה ביום הכיפורים. זה בסוף, שזה יהיה הסדרה של כל השיעורים שלנו עכשיו, תישאר בסוף בקשר עם השם. כי מי שלומד את התורה שלו, הוא נשאר בקשר איתו. מי שלומד את התורה של השם, ובאמת הוא יושב ושומע שיעור תורה לפחות כל יום שיעור אחד, הוא נשאר בקשר איתו, הוא לא יפגע בחבר שלו. הוא יודע מה התשלום הזה אחרי זה. הוא לא יפגוד באשתו, היא לא תפגוד בבעלה. כי היא יודעת, והוא יודע, מה משלמים על זה אחרי זה. הוא לא יזניח את הילדים שלו. למה? הוא יודע מה התורה אומרת על הילדים. וזה מה שהתורה שלנו עושה. היא מחברת, היא אוהבת, היא מחבקת את כולם. אני מבקש מכם, פה היום, אל תדחו את זה. לא מהבית שלכם, לא מהלב שלכם, בטח לא מהנפש והנשמה שלכם. קהל קדוש, יש שאלות? כן. כן. מה שאתה אומר פה, ומה שבחוץ... עוד פעם הוא חוזר. עוד פעם, זה מציק לי. זה שמיים בארץ. זה מציק. אני אגיד לך משהו בקשר למה שאתה אמרת. הקדוש ברוך הוא עושה שמיים וארץ. אתה יודע את זה? נכון? הקדוש ברוך הוא עושה שמיים וארץ. הוא ברא את האנשים האלה ככה, והוא ברא אותנו ככה. אנחנו צריכים לדעת להתמודד ולחיות עם האנשים האלה ככה. יש אנשים רעים. מה לעשות? אבל אתה אומר לי כולם, חברך, מה חברך, אבל יש אנשים רעים. אנחנו בשיעורים שלנו באים לנסות להשתנות. ברוך השם, אני אמרתי את זה ואני גם אגיד את זה עוד פעם, אני מאוד שמח ככה לשמוע את כל הסיפורים של הניסים, שכל אחד היה לו את הנס האישי שלו. בין אם זה מפורסם, בין אם זה לא מפורסם. אז באמת, באמת שאני שמח שכל אחד בא ונוקף את האצבע לשם יתברך ואומר זה הקדוש ברוך הוא, וזה לא הרופאים, זה השם יתברך, והכל זה הקדוש ברוך הוא, שזו המטרה שבעולם, ככה אומר רבי נחמן מברסלב, לגלות את השם בעולם, זה המטרה שלשמה הגענו לפה לעולם, כמה שיותר להתחבר אליו וכמה שיותר להתקשר אליו. קהל קדוש, אני מודה לכם מאוד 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 ששמעתם אותי, שהקשבתם לי, שנשארתם גם עד סוף השיעור. באמת, באמת, אני מודה לכם מקרב הלב, וגם כמובן של דניאל ולכל המשפחה פה, משפחת מצרי ועתיה וגוזי ולכולם פה, השתבח שם הולד, שתמיד באים ומערכים אותנו ביד רחבה, השתבח שמו, ואת כל הקהל פה, תמיד מכל הלב ומכל הנשמה, ואוהבים לעשות הזיכוי הרבים בארץ ובעולם, ועל התמיכה בתורה שאני משתדל גם אם זה ללמוד, ובוודאי שלנסות ולהשתדל גם ללמד, אם זה כמעט בכל ערב שאני מחוץ לבית, ומי שהוא קרוב אליי ככה, אז הוא יודע את זה גם, שכל פעם אנחנו עושים את המיטב על מנת להמשיך ולהגדיל תורה ולהדירה בכוחות שהשם יתברך נותן לנו ומחיה אותנו כל יום, ומי ששותף לזה, אשרה ואשר חלקו, אם זה בצילום, אם זה בעריכה, אם זה בכל המשתמע בזיכוי הרבים שלנו, ואשרה ואשר חלקו, שהוא ממשיך להגדיל תורה של השם יתברך בעולם. מי שירצה להזמין שיעור תורה, כמו שהזמינו פה, המשפחה היקרה, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033.
כמובן שהשיעור הזה היה מוקדש כל כולו להצלחה ולשמירה של כל חיילי צה"ל וכוחות הביטחון ביבשה, באוויר ובים, ולהחזרתם של כל החטופים ברפואה שלמה ובבריאות איתנה, לרפואה שלמה של כל עם ישראל הקדוש, ובעזרת השם לרפואה שלמה של אנה אביה בתינה מרים, השם ישמרה ויחיה ויקימה ממיטת חוליה בעזרת השם, ישלח לה רפואה שלמה ובריאות איתנה, ושהשם יתברך יזכה אותנו בניסים גלויים משום בזכות עבודתו יתברך, ושלהבדיל לפי הבדלות השיעור הזה יהיה גם לעילו נשמת ישורון בן שרה זכרון לברכה ורועי בן אילנה זכרון לברכה, שהיום זה יום הולדתו, ורחמים בן אסתר, רוח השם תניחם בגן עדן, רוזה שושנה בת אילנה, רוח השם תניחם בגן עדן בעזרת השם. קהל קדוש, תודה רבה לכם ששמעתם אותי, מי ייתן ותמיד אנחנו ניפגש בבשורות טובות ובנחמות ובישועות ובשמחות טובות תמיד במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא וכל ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אמן.